היום כולם מסכימים כי כאב הוא חוויה אנושית אוניברסלית. אנו יודעים כיום כי כאב מופק 100% מהזמן על ידי המוח. זה כולל את כל סוגי הכאב ולא משנה איך הוא מרגיש, חד, עמום, חזק או קל, ולא משנה כמה זמן חווית אותו. יכול להיות שחווית אותו במשך כמה שבועות או חודשים, זה נקרא כאב אקוטי, וזה אופייני לנזק ברקמה, למשל פציעה בגב או נקע בקרסול, ובאופן כללי יעודדו אותך להישאר פעיל ולחזור בהדרגה לפעילות היומיומית כולל עבודה. או יכול להיות שחווית את הכאב 3 חודשים או יותר, וכאב זה נקרא כאב ממושך או כאב כרוני. מכיוון שבסוג זה של כאב נזק לרקמה אינו הגורם העיקרי, מה שפחות ברור זה מה לעשות כשסובלים מכאב כרוני. באוסטרליה, כמו גם בישראל, כאב כרוני מהווה בעיה גדולה מאוד. למעשה, 1 מ-5 אנשים סובל מכאב כרוני. המוח ממשיך להפיק כאב גם לאחר שהנזק לרקמה חולף, וזה לא כיף. חלק מהאנשים מרגישים כי משהו בוודאי עדיין אינו בסדר. אבל זה בדיוק העניין. ברגע ששללו את ההבחנות המסוכנות, מומחי בריאות יסבירו שרוב רקמות הגוף מחלימות ככל האפשר תוך 3 עד 6 חודשים. אז כאב ממושך המופק מהמוח נובע פחות משינויים מבניים ברקמה ויותר מרגישות מערכת העצבים. ובמילים אחרות, זה יותר מורכב. לכן, על מנת להבין את המתרחש, עליכם לאמן מחדש את המוח ואת מערכת העצבים. כדי לעשות זאת, יש לבחון את כל הגורמים המשפיעים על מערכת העצבים, ואולי תורמים לחוויית הכאב הפרטית שלכם. ניתן לעשות זאת על ידי התייחסות לכאב ממושך מנקודת מבט רחבה יותר. על ידי שימוש בגישה מובנית ותוכנית פעולה, נדיר שאחד מהגורמים המשפיעים יפוספס. נתחיל עם החלק הרפואי. קודם כל, נטילת תרופות יכולה לעזור, אך רק במידה מוגבלת. הגישה האקטיבית הינה הכרחית כדי לאמן מחדש את המוח. אז נטילת תרופות על מנת להמשיך להיות פעילים זה בסדר, ולרוב המינון יופחת בהדרגה והן יופסקו. חלק מהאנשים חושבים שניתוח יהווה פתרון, אך בבעיה כה מורכבת כמו כאב כרוני, ניתוח אינו תמיד יעיל. ולכן אם שוקלים לעבור ניתוח, מומלץ לקבל חוות דעת נוספת, ולזכור לקחת בחשבון את כל הגורמים. הצעד הבא הוא לשקול איך המחשבות והרגשות שלכם משפיעים על מערכת העצבים. לכאב ישנה השפעה גדולה על חיי האנשים, ויכול להוות גורם שמשפיע על מצב הרוח ורמת הלחץ. כל המחשבות והאמונות הללו גם כן מופקות במוח, אבל ניתן ללמוד דרכים להפחית את הלחץ ולהירגע. זה יכול לשפר את איכות החיים ויכול אפילו להפחית כאב. הדבר הבא לקחת בחשבון הוא תפקיד התזונה ואורח החיים. מסתבר שאורח החיים המודרני אינו מיטיב עמנו. למעשה, הדרך שבה אנו אוכלים וחיים יכולה לתרום למערכת עצבים ערנית יתר על המידה. יש להסתכל על כל הגורמים כגון עישון, תזונה, צריכת אלכוהול ורמת פעילות, ולבחון אם יש מה לשפר. זו התחלה טובה שיכולה להיכלל בתוכנית שלכם. בנוסף, ישנו ערך רב לחקירת המשמעות העמוקה של הכאב, והסיפור האישי שעוטף אותו. באמצעות הסתכלות מבחוץ על כל הדברים שקרו סביב התקופה שבה התפתח הכאב, רבים מוצאים קשר בין תקופה של שינויים רגשיים, דאגות או לחץ, להחמרה בעוצמת הכאב. הכרה ברגשות עמוקים יכולה להוות חלק מתהליך הריפוי. אחרון חביב הינו פעילות גופנית ותפקוד. עבור המוח, התחלת תנועה ברמה נוחה וללא פחד, כשהמוח אינו מוגן על ידי כאב, זה הדבר הטוב ביותר, ובאופן הדרגתי רקמות הגוף שלך יחזרו לקדמותם. אז לסיכום, כאב מופק במוח והמוח יכול להיות מאומן מחדש. וכשמסתכלים על הכאב מנקודת מבט אישית ורחבה, ישנם כלים רבים בעזרתם ניתן להתחיל. אז גשו לקבל עזרה מקצועית אם צריך, הציבו מטרה והתחילו.